עכשיו לסיפור הזה, עשרות מיליוני שקלים שמצרים הייתה אמורה להעביר לישראל בחודשים האחרונים. הסכם פיצויים לא עברו, ובישראל בינתיים מחליטים לוותר וגם להעלים עין. סולימאן מסעוד, דעתה עם הפרטים. אני לוקח אותך, מיכל, ל-2019 נחתם הסכם פיצויים בין מצרים לבין ישראל על התקופה שבה ישראל הייתה אמורה לקבל גז ממצרים, אבל לא קיבלה בגלל פגיעה בתשתיות, בצינורות, והיא נאלצה ישראל לקנות גז מחול. בסופו של דבר מגיעים להסכם פשרה של כמעט $500 מיליארד, ומצרים צריכה לשלם לישראל את הסכום הזה בתשלומים. כל כמה חודשים צריכה לשלם $30 מיליון. ומגיע התשלום האחרון לפני פחות מחודש וחצי, וישראל מצרים פשוט מסרבת להעביר את התשלום הזה. ואפשר להגיד גם, מיכל, שישראל גם מעלימה עין ולא ממש לוחצת על אכיפתו של ההסכם הזה. ישראל יכולה לעשות זה בכל מיני דרכים, אבל בינתיים היא לא עושה את זה, מעלימה עין. צריך להגיד גם, מיכל, ישראל נזהרת מאוד בכבודה של מצרים במהלך המלחמה הזאת, גם בכלל התיווך מול חמאס, גם בעניין החטופים, גם בעניינים אחרים בתוך הרצועה, וזאת אולי אחת הסיבות שישראל לא ממש דורשת ממצרים לשלם. אז בינתיים $30 מיליון שמצרים חייבת לישראל, והיא מסרבת להעביר את התשלום.